תזיז את המיטה הזאת, אני לא רואה אתכם, סליחה, לא התכוונתי. הרגשתי שעשיתי משהו לא בסדר עוד. קבלו אותו, הישר מכלא מעשיהו. לא מצחיק אותו. זה... כל אחד עכשיו יגיד על מה הוא יושב ועל הספסל. מה עשית ש... קיבלתי לאח הגדול. כי מה? קיבלת לאח הגדול? למה באת לאח הגדול? להכיר אותך, את אביחי. זה לעבור תהליך. הלאה, תשובה סולידית. למה אתה יושב על הספסל? למה אתה יושב? למה אתה יושב? על מה אתה יושב? למה אתה יושב ולא שוכב? על מה אתה יושב? על מה אני יושב? כן. על חודשיים אהבה. חודשיים אהבה. יפה. יאללה, חודשיים אהבה. על מה אתה יושב, חמימו? שאתה יושב כי רצה לברוח ממשי. אתה יושב פה כי רצית לברוח ממשי? אני שלום. זה היה מנדן עם השאלות שלך. איך אני ודן התלבשנו אותו דבר? את ודן? כן, דומה. איך לא חמנו שם, תגידו? חם לא. חמימים. לדעתי קשה אין שם אותו עכשיו שבית. לא, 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 כזה חם. לא, אבל חם. חם, חם, מגיל, גם בחוץ מגיל, אין רוח. היום זה מזג אוויר מגיל. אם כל יום יש לו את הקסם שלו, היום מגיל. לא, אני מאמין שזה ישתחרר עוד שעתיים שלו. כן. צריך להיכנס איזה פריזה טובה, טובה ככה. אני אומר, זה לא משתחרר, זה חמסין, זה תקוע. משתחרר לא תהיה כי אין... משתחרר, אני אומר לכם, אני מסיים להתפלל, הכל משתחרר. כן. לקראת שתיים בצהריים, אתם תשבו ב... כמו שהחמסין, נסעתי לאילת לעשות קייט. אמרו לי, זה ישתחרר בצהריים, שלושה... לא, באילת זה לא משתחרר, חמוד. נכון. באילת לא משתחרר גם כמה ימים. נכון, שאלתי דווקא, אמרו לי, שתדעת, אחי, באילת אין... באילת, תמיד אומרים, באילת לא פועל המזג אוויר, לא מסתכלים, אתה בא או שיש איזה כיף זה להיות בבריכה במלון, חום חמסין, נשרפת ברמות הכי יפות שיש, כאילו, אז לא נשרפת, השתזפת. את עולה לחדר ואת משאירה כבר את המזגן מראש, והחדר כפור. כיף זה. לא נשרפת, נשרפת יפה. אבל מה המצבים עכשיו? אמרת את זה. דיברת אליי בלשון נקבה, כאילו, דיברת בכללי לכולנו. לא, היא דיברה על עצמה ב... כן, בגוף שלישי, כאילו. כן. איך זה שאת מגיעה בבית מלון, נשרפת, לא, לא, השתזפת. איזו בריכה, והחדר כפור, ואת עולה. זה כיף. מעודת הבגד ים, נכנסת להתקלח, ואז צוללת למיטה. איזה כיף. מסתכלת רגע 5 דקות במראה, כי אתה נהנה מהשיזוף. אחי, אם אני רוצה לצאת סתם באמצע שבוע באילת, לאן אני הולך? אני אהיה איתך, צריך לנו לצאת 5 דקות של מראה. לצאת, אן? סתם. באמצע שבוע לצאת באילת, לאן אני הולך? אם אתה בא בקיץ הזה ובתקופה של להיט שם, אז יש גם ליינים באמצע שבוע, לא רק סופה שם. לא, לך? אבל לך אין. אתה תצא לטיילת שם. לא, לא, תיירות אחי, אתה תאהב, אני מבטיח לך שאתה תאהב לצאת. מה? לך יש יותר מה לעשות באמצע שבוע מאילת מאשר למעיין.
לאן זה, לאן... תיירות, אחי. מה תיירות? לטרי מנקי? לא, זה... מנקיס, אחי, זה בכלל בתיירות, זה בתיילת, קודם כל, אם תחתור. מה זה תיירות? תיירות זה מול איימקס. ב... סבבה. בברים. כן. זה ברים? אני הייתי שם פעם בבר אחד. מה יש בתוך איימקס? זה מבנה נטוש? לא. איפה היית? משהו שם, באזור הזה שם, של הברים. הקטנים, השכונתיים האלה. במסי היית? אני לא יודעת איך קוראים במקום הזה. מי לקח אותך לשם? היינו עם חברות וחברים, מזמן. לפני 4 שנים. האיימקס נטוש? לא. עובד אחי. מה יש שם? אולם חתונות. סתם, סתם. אני לא יודע מה יש שם. אבל זה מצחיק אם היה שם. היה לא מזמן כתבה על האיימקס. שמה? שהוא נפילה. על ה... מה גרם לו ליפול ככה, כאילו, מה זה אמור להיות? אה? בוא נמלים. זה אולי המקולנוע של תלת סמימה הזה. אביחי, אתם צוחק לי על הגולגול, אוריד? לא, לא, זה יפה לך ככה. לא צוחקתי על הגולגול, ביקשתי ממני לשחק משחק שתהיה עם הידיים קדימה, ואני אעשה עם הג'ויסטיק, והיא תזוז בהתאם. זה מה שרציתי. מה אני נראית לו, ליצן? תגיד לו. אני נראית לו. אין לו סתירה. רוצה לעשות עוד מין צחוק או משהו כזה? תרביץ לו. בוא נעני, מה זה הבאת איך שקמת בוקר? את חדה. בוא נעני, אתם שתי יצורים, יאללה. תמיד הייתי להזכיר לך. לא, לא, לא. פחות נשחק את המשחק מפה, מלא, אבל... בכלי נהיה בחודש האחרון. פציצה. עוד בוקר רביעי ש... באה לפה כפצצה, יצאה עם פה כמפציצה. עוד בוקר רביעי שדן כאן לבן. תעשן, תעשן. זה טוב על הבוקר, אח שלו. אתה רוצה? אני כבר בא. טבע? משהו בסגנון, נקווה, לא יודע. אחד או שתיים? שתיים תמיד. שתיים. שתיים שלה ושתיים עשרה צליל.